אשליה של חוויית העולם. האם האבנים וכו' נועדו כפי שהם עכשיו תמיד? מערי שיונה, מי רואה אבנים? הן נתפסות על ידי התודעה שלך, כך שהן בתוך תודעתך. של מי התודעה הזו? על השואל למצוא את עצמו. אם העצמי יימצא, שאלה זו לא תעלה. העצמי הוא יותר אינטימי מהאובייקטים. מצא את הסובייקט והאובייקטים יסתדרו מאליהם. האובייקטים נראים על ידי אנשים שונים בהתאם לנקודת המבט שלהם, ותיאוריות מתפתחות בהתאם. אבל מי הוא הרואה? מי הוא המכיר בקיום תיאוריות אלו? זהו אתה, מצא את עצמך. אז יבוא סוף לקפריזות של התודעה. בשביל לתודעה להפנים אם העולם קיים בתודעה או התודעה קיימת בעולם, מה נמצא בתוך מה? יש לשאול מי תופס את מי. אז אם אני רואה מישהו, כשאני אשאל מי תופס את המישהו, אני אראה שזה אני. וכשאין אני, אין את הנתפס. כשאין תופס, אין נתפס. זה אומר, למרות שלתודעה התהפך הסדר וזה נראה שהאובייקטים קיימים בפני עצמם, האובייקטים לא מתקיימים בלי מישהו שתופס את האובייקטים עצמם. מישהו ספציפי או מישהו קולקטיבי? אני זה הקולקטיבי. כי אם תשאל מי תופס את הקולקטיבי, אין קולקטיבי בכלל. זה מחזיר רק לאותה תשובה. אני? איך אתם רוצים להגדיר אותו? קולקטיבי, אישי, תשאלו גם מי חושב את הרעיונות האלה, ותהיה עוד פעם אותה תשובה. אני. ואז תוכל לבוא השאלה הבאה. האם זה מי שאני בכלל? זה שתופס את האובייקטים, האם זה מי שאני? או ללא המחשבה, אני. מי אני? מי תופס את המחשבה, אני? בטח לא מי שאני. התולדה של אני. אז שואל, מהם הצעדים הראשונים לתרגול רוחני? מערישי, בהתחלה יש לומר לפלמוני שהוא איננו הגוף, משום שהוא חושב שהוא הגוף בלבד. כן? המחשבה, אני חושבת שהיא גוף פיזי. בעוד שלמעשה הוא הגוף וכל השאר. הגוף הוא רק חלק, יש עליו לדעת אותו, עליו להבחין תחילה בין מודעות ובין הגוף שהוא בעצם נטול חיים ונטול תחושה ולהיות המודעות בלבד. לאחר מכן עליו להכיר בכך שהמודעות אינה שונה מהגוף. זוהי הבחנה, זוהי הבדלה, כוח ההבחנה. ההתחלה... כי המודעות לא יוצרת שום נפרדות.
היא אחד בתוך הגוף, היא אחד... המודעות כעצמי. מודעות זה עוד מילה שמצביעה על מי שאני. אין למחשב, לגוף אין מודעות, ולמחשבה אין מודעות. הדבר היחידי שמודע זה המודעות עצמה, שהיא מודעת לעצמה. אבל היא לא משתנה או כן משתנה? מודעות זה לא דבר שמשתנה. השפה היומיומית, כן, אנחנו חושבים. אם משתמשים, אני מודע לאובייקט. או המודעות הפוליטית גוברת עם הזמן. בסדר, מה זה המודעות הזה שאנחנו מרגלים בשפה יומיומית? תפיסה. רגע, אנחנו יכולים לעשות שנייה שהפרדה בין מודעות ותודעה? כן. מודעות זה דממה מוחלטת שלא משתנה. תודעה זה בעצם רצף של מחשבות. אז יש גוף, מחשבות ומודעות שלא משתנה. הגוף לעולם לא אומר שהוא גוף, הוא לא ישות מודעת, הוא לא מודע לעצמו. הוא גם חסר תחושה. המחשבה היא זאת שתופסת את הגוף, ואז אומרים, היא מודעת לגוף. רק מחשבה לא מודעת למודעות עצמה. ומחשבה לא באמת מודעת לעצמה. היא רק חושבת על מחשבה אחרת שכבר איננה. אז איך אתה שואל? המודעות רק מודעת לעצמה, כלומר מודעות זה אור. אור שמאיר את עצמו וכל דבר מעבר לו. הוא מאיר. כשאין מחשבה, המודעות והגוף, מודעות ועולם לא נפרדים. רק אין מישהו שחושב שהוא גוף, זה הכל. כלומר, המודעות נחוות בגוף ללא אחד ישות שמדמיינת וחושבת שהיא גוף פיזי. אז שתהיה הבדלה בין אני חושב שאני גוף פיזי ואני מודע לעצמי כמודעות. הוא תפיסה של העולם וגוף פיזי, אין את הרעיון שלו. אין את... זה לא שמי שאני יכול, אמנם לא נפרד, רק זה לא שיש עולם, זה לא שיש מחשבה, זה לא שיש עולם. בחוויה של מי שאני, הנה, אין דבר כזה. זה לא נפרד כי, רק אין תפיסה של עולם, אין איזה משהו ש... אני לא יודע. אני לא יודע, בדיוק, זה ישר בנקודה הזאת, המודעות לא נפרדת מהגוף. המודעות לא נפרדת מהגוף, אבל אנחנו גם אומרים שעבור המודעות אין גוף כאובייקט בפני עצמו. גוף. אז המודעות לא נפרדת ממה בעצם? מגוף כאובייקט בפני עצמו, המודעות לא נפרדת מ... זה עצמה, כי הכל זה מודעות. כשאין מחשבה זה הכל מודעות. כשיש מחשבה נוצרת נפרדות דמיונית. אז המשפט המודעות לא נפרדת מהגוף. זה בעצם להגיד המודעות לא נפרדת מהמודעות? כן, שאין בכלל נפרדות. אז איך גוף הגיע לכל המשפט הזה? המודעות לא נפרדת מהגוף, איך הוא מסתדר? כי הוא התחיל עם, כשהוא אומר לאדם הבור,
שהוא לא הגוף. אוקיי. וזה רק בהתחלה. שהוא איננו הגוף. הוא אומר לפלמוני. שהוא איננו הגוף. משום שהוא חושב שהוא הגוף בלבד. עד כאן ברור. בשביל שזה שחושב שהוא הגוף יתחיל לבחון את הרעיונות ואת אמונות שלו כזה שחושב ולהתחיל לעשות הבדלה, כי כל עוד הוא חושב שהוא הגוף הוא יצמד למחשבות ולאובייקטים, למרות שהוא נצמד רק לעולם המחשבות, כאילו הוא אובייקט. כל עוד התודעה חושבת ומאמינה שהיא גוף פיזי, זה אומר כי זה אומר שהאובייקט הוא אמיתי, משמע היא תחפש את האמת באובייקטים של העולם. היא לעולם לא תפנה את המבט פנימה, לנוח בתוך מי שאני. זאת הסיבה היחידה. יש להפריד את האשליה הזאת. בגלל זה זה אשליה שאני שומע שהתודה אומרת חוויתי חוויה של אחד עם הכל, עם כולם. אז מה, יש שם כולם? או יש רק מודעות? כי עוד דוגמה זה, אני חוויתי אחד עם הכל. כלומר, מה? אני אחד ויש הכל? זה נפרדות, תשימו לב. או אני רק חוויתי את עצמי. ואני אפילו לא יכול להגיד שזה הכל. זאת אומרת, מה, איך שלא תתאר את החוויה, חוויית השקט, ברגע שאתה מתאר אותה, אתה משתמש במילים, ומילים הם נושא וניסור, אז אתה יוצר הפרדה בתיאור. רגע, בואו נבדוק את זה. אדם הנאור, מכיוון ש... הוא חווה את עצמו, כשהתודעה יוצאת, היא יכולה לתאר במילה הכי קרוב לחוויה הישירה. שכמובן המילה היא לא החוויה עצמה, רק היא הכי קרוב. זה אומר, היעדר תנועה. מודעות שלא משתנה. או הוויה. רק הוא לא יגיד אחד עם הכל. אבל בעצם זה שהוא מתאר זה כבר נפרדות. הוא מתאר רק לתודעה שהיא בשכחה את הדרך חזרה. הוא מתאר, נותן לה סימני דרך, חזרה לחזור, לנוח בתוך מי שאת. נכון, אתה שואל אותנו, חווית רגע את הרגע של שקט, חווית חוויה, זה כבר נפרדות. ומישהו מדבר למישהו. חוויה ישירה זה לא נפרד. ברגע שאתה מדווח, זה כבר אתה לא בחוויה. איך בכלל את חוויה של מי שאתה יכול לדווח אותה? זה לא אמיתי. המחשבה יכולה לדווח הכל. אבל אני מדווחת רק על עולם הדמיונות. מדווחת משהו שהוא לא החוויה עצמה. זה רק המחשבה על דמיון. עוד דמיון, ועוד דמיון, דמיון אין סופי. היא מחשבה שמצביעה על חוויה. אבל כל חוויה היא מתוך תפיסה של מישהו תופס משהו. לא נכון. לא ההגדרה חוויה. של חוויה. זה לא חוויה ישירה. זה לא חוויה מתאה. חוויה ישירה זה אומר אין מחשבה. היא כל כך ישרה וישירה ואינטימית, אין מתווך. כל שאר החוויות... הם דרך המתווך של התודעה. חוויה ישירה היא כל כך אינטימית שאין מתווך. אז אתה אפילו לא תדע שעברת אותה. רק זה אתה, זה לא שאתה תדע. אוקיי.
העצמי הוא יותר אינטימי מהאובייקטים. אבל אינטימי זה מלשון קרבה. זה אולי הקרבה הכי קרובה, אבל לא פעם, זה שני דברים שהם קרובים, זה תמיד דואלי. רק אם נתקעים. אינטימיות זה דואלי. אם נתקעים, נתקעים על ההצבעה. במילים. כן, אם נתקעים, זה אומר, המילה פה היא מצביעה, ואת אומרת, התודה נתקעת פה בהצבעה, ולא מסתכלת לאן זה מצביע, אז פספסת את הכל. לא פספסת. ואז מה שקורה, כשמתעסקים עם ההצבעה, ככה מתפתחת פילוסופיה. דת, גם. כן, אותו דבר. אבל גם מה שאתה קורא זה פילוסופיה, לא? כן. זה לא דבר, לא? כאילו, אתה אמרת, אז מתעסקים בפילוסופיה, כאילו זה דבר אפילו לא נכון. הוא לא הדרך לחזור לעצמי למי שאני בן. אם מתעסקים רק בפילוסופיה, זה בעצם... מתעסקים בעולם, הדמיון, לא נחים בתוך השקט. לא מתעוררת העבודה, והתודעה לא מתכווננת, ובעצם מתירה את האשליה של עצמה. ואז מה שמתחילה להיות זה נכון, לא נכון. זאת האמת, זאת לא האמת. ובגלל שהמחשבה... יכולה לתפוס מחשבה אחרת או כאמיתית או כלא אמיתית. היא יכולה ללכת לשני הכיוונים. היא יכולה לקבל אותה והיא יכולה לדחות אותה. רק מי שעד שמעבר למחשבה, התודעה לא יכולה לקבל או לדחות, כי היא מעבר למחשבה עצמה. כלומר, האמת, אי אפשר לדבר אותה, אפשר לחוות אותה, ואי אפשר לדחות אותה, או לקבל את האמת עצמה. האם העולמות שמימיים באמת קיימים? מה הרישי? כל עוד שמחשיב אתה את העולם הזה כאמיתי, גם אלו הינם אמיתיים. מדוע שהם לא יתקיימו? אתמול הייתה דיבייט כזה, שאלה כזאת. אבל האם העולמות אלו הם בבחינת רעיונות בלבד? הוא עונה, למעשה הכל הוא רעיון לגביך, שום דבר אינו מופיע לפניך, אלא דרך התודעה וכרעיון שלה. אז מה הוא אומר? שאני רוצה. וכל זה הוא רק? בדמיון. רעיון. אז הוא שואל, אז היכן עולמות אלו? הוא עונה לו, הם בתוכך. הוא שואל, מה לגבי כאב שיניים? הוא עונה לו, הכאב הוא בתודעה. מה קרה לכאב השיניים במהלך שינה עמוקה? האם אתה מרגיש אותו אז? לא, ובכן בעצמי אינך באושר תמיד. ואז הוא שואל אותו, מהו המוות? הוא עונה לו, מוות ולידה, הנאה וכאב, הינם בתודעה. בקיצור, העולם והאגו קיימים. אם התודעה תיארס, כל אלו יארסו אף הם. שים לב שיש לחסל את התודעה ולא להשקיטה בלבד. משום שהתודעה השקטה בזמן שינה, היא אינה יודעת דבר, עדיין לאחר התעוררות מהשינה, אתה אינך כפי שהיית לפני השינה. לצער אין סוף. אבל אם התודעה תיארס, לצער לא יהיה רקע, והוא ייעלם ביחד עם התודעה. בהיר מה שנאמר? לפתוח? לא? כן, עוד פעם. משפט אחר. משפט אחר. מוות ולידה, הנאה וכאב הינם בתודעה. בקיצור, העולם והאגו קיימים.
אוקיי? כל עוד יש תודעה. אם התודעה תיארס, כל אלו יארסו אף הם. העולם והאגו. שים לב שיש לחסל את התודעה ולא להשקיטה בלבד. ואז הוא מצביע. אם היא שקטה בלבד, הרי בשינה עמוקה שהיא שקטה, היא יוצאת בפעם הבאה, והיא מזוהה עם המחשבות אותו דבר. שום דבר לא השתנה מהבחינה של צער וסבל והזדהות, כאילו המחשבות הן אמיתיות. אתה אינך כפי שהיית לפני השינה. לצער אין סוף. מה הוא מצביע? התודעה לעולם לא תעצור. ככה, אם רק תרגיעו את התודעה, היא לא תעצור, זה לא יעזור. אז מה אומר, צריך לחסל? אבל אם התודעה תהרס, לצער לא יהיה רקע, והוא ייעלם ביחד עם התודעה. אז התודעה מחוסלת על ידי האור של המודעות? כן. כי התודעה זה בעצם, או הבורות זה חושך, והמודעות זה אור. האור מסיר חושך. הוא לא הורס, הוא בעצם שיש אור, אז אין חושך. מפריך את השמועה. לא, ברגע שיש אור, אז אין חושך. התורה תהרוס על ידי חוויה של הנפשות, גם אם אין חקירה ישירה. חקירה... באותו רגע. רק מה, התניות יעלו. ואם הם, אם לא נשארים במצב הבעייתי, שזה מאוד, זה לא קורה. צריך כל הזמן להמשיך. התודעה, יש לה לחזור, להחזיר את עצמה. היא פשוט, כשחווים את עצמך באופן ישיר, אז התודעה כבר מבינה את הדרך חזרה, לאן היא, הדרך חזרה הביתה היא לממשי. קודם היא תפסה את העולם כממשי, כי היא מינה שהיא גוף פיזי. אז איפה המתג? הנה, יש פה. זה מה שהידע. אתם רוצים להדליק את האור? יש מתג, מתג. יש לכם לקחת פעולה מנטלית לכיוון המתג, האור ידליק. תיקחו פעולה החוצה, אתם מתרחקים מהמתג, ואתם תהיו יותר ויותר בחושך. כי אתם, התודעה מתרחקת ממקור האור. באובייקטים יש הכי פחות אור, כי יש השתלשלות של אור. מי שאני מאיר, ההשתקפות מאירה את המחשבה, אני את שאר המחשבות, החושים והאובייקטים של העולם. אז כל הרכושנות ולקנות עוד ועוד ועוד, זה ממש הכיוון. זה הכיוון הנכון. לא נכון, מקליטים את זה. זה הכיוון, כדאי לכם, תיצאו הרבה לקניון. לא, לא, תגיד לא לקניון. תגיד השם של הקניון, תגיד כל הכל. חנות חשמל. אז אני חושבת שאפילו הימנעות מלקנות ולרכוש דברים, זה כבר תהליך טוב. לא, אני לא צוחקת עכשיו ברצינות. אפילו הנטייה שלי לרכוש עוד בגד, עוד זה, זה ממש, אני צריכה להפסיק עם זה. אני יכול לעזור. זה כאילו בדוינג אני מתכוון אותו. זה השפיע גם על ה... צריך לעזור לה באופן טבעי שלך. זה הביחד בחוץ. לרצות פחות. מה אתה אומר? לעבוד על הרצונות הפיזיים האלה, לעשות כמו סגנון של התנזרות כזה. הרבה פעמים שהתודעה יוצאת החוץ על החפצים של העולם, היא מנסה לקנות את האמונות שלה, כי היא מאמינה שהאמונות הן אמיתיות.
זאת לא קנייה בקנון, קנייה בספרים, אתה מתכוון, בפילוסופיה? אז לא הבנתי. היא הולכת לקנות חפץ, ככה היא קונה את האמונות שלה. כן, זה לא טוב, זה מה שאני אומרת. זה רק בגלל שהיא מבולבלת. בדיוק, אבל... רגע, מה הכוונה היא קונה את האמונות שלה? היא ככה כאילו מרגישה שהיא ממלאת את החסר הפנימי, אבל מה הכוונה? קונה את האמונה? אני מאמינה שזה יעשה לה טוב, את מה שהיא... לפני זה, היא מאמינה ככה. רצון תמיד נתמך על ידי הדמיון, אז היא מדמיינת שיהיה לה עושר, יהיה לה יותר טוב, אם היא תשיג את החפץ, עכשיו היא אומרת, אני צריכה את זה. זה הסמל, היא עובדת את ה... זה עבודת אלילים עכשיו. בדיוק. את הסמל הזה, אני צריכה את זה, אני חייבת את האייפון 10. אז זהו, אני מתלבטת עכשיו אם לקנות אוטו חדש או לא, לא לקנות אותו. ועכשיו... היא משכנעת את עצמה למה היא צריכה את זה. היא עובדת את האמונות שלה בשביל לקחת פעולה. מצדיקה בעצם את הרעיון. כל רעיון נתמך על ידי איזה דמיון, ואנחנו מדברים על רצון, ואז היא נותנת את כל הצידוקים למה היא באמת צריכה את זה. כן, זה ההזיה. אם אנחנו נפרק מה זה אשליה והזיה, אשליה מופיע מחשבה, זה רעיון. יש שכחה שזה רק רעיון, זה בגדר אשליה. עכשיו זה עובר להזיה. ברגע שיש שכחה שזה רק רעיון, היא מאמינה שהרעיון הוא אמיתי, כי היא לא זוכרת שזה רק רעיון דמיוני, והיא תמצא את כל הצידוקים למה זה אמיתי. זאת הזיה. כלומר, כשמאמינים למחשבה ומצדקים למה היא אמיתית, רק תזהו שהתודעה באותו רגע בהזיה קלה. היא כבר לא באשליה. היא כבר שכחה שזה בכלל רק רעיון דמיוני. היא כבר מאמינה שזה אמיתי, והיא תמצא את כל ההוכחות למה זה אמיתי. אז זה ההבדל בין אשליה והזיה. והיא עושה את זה בתוך עצמה, היא משכנעת את עצמה. יש לה איזה רעיון שהיא רוצה. ואז היא מתחילה לדבר עם עצמה. כי היא מאמינה שמה שהיא רוצה באמת חשוב, או היא צריכה, והיא תמצא את כל הצידוקים למה. וזה גם קורה כשאנשים מנסים לשכנע מישהו אחר. התודעה באותו רגע, בהזיה. למה? כי מאמינים שזה אמיתי, ומוצאים הוכחות למה הם צודקים. בגלל זה, כשהתודעה רוצה להיות צודקת, תבדקו מה יותר חשוב לתודעה. חופש או להיות צודקת. אם להיות צודקת, תדעו שהיא בהזיה. תתייחסו אליה כהזיה, תתעוררים מהחלום, זה בכלל לא מי שאני. זה בכלל לא אמיתי. אז מה אתה אומר לשאלה שלי? כאילו מה שהיא אומרת במקום ללכת מבפנים החוצה לעשות את השינוי, לעשות את השינוי מבחוץ. גם וגם, אני שואלת את השאלה אם גם לפעול מבחוץ. כן. גם. כי אני רואה את עצמי רוכשת דברים, ואני אומרת, אני יכולה לא לרכוש את זה. זה נכון, וזה יכול לעזור לי להתקרב למתק, לדעתך? תבדקי. הפעולות החיצוניות הן פחות חשובות מהעבודה הפנימית. אז להמשיך לרכוש. לא אמרתי לכאן או לכאן, אם שמת לב, לא נתתי לך תשובה. אני מחכה. זה התשובה רבה? זה התשובה. התשובה שלך... מה עוד פעם תגיד אותה? היא לעבוד עם המחשבות והאמונות ולבחון אותם עם האמיתיות ולראות כשנצמדים לאיזה אמונה, לא משנה איזה, מה זה גורם ואת הפגמים שם. זה אבל גורף, אני יכולה להגיד לך שכל דבר שאני מרכוש אני לא באמת צריכה אותו. זה לא משנה. אז לא לרכוש?
זה לראות את הפגמים במחשבה, כי כשאני רוצה משהו, מאותו רגע שהתודעה נצמדת לרצון, תתחילו להתבונן מה אתם חווים, מה קורה בתוככם. האם אתם חווים חוסר נוחות? האם אתם, זה מייצר בתוככם פתאום יותר מחשבות? אז גם הרצון שלי לא לרכוש מייצר את אותה אי נוחות. לכן לא עניתי. בדיוק, אתה מבין? כל רצון לכאן או לכאן לרכוש או לא לרכוש מייצר לי את אותה תחושה לעשות. אני משתדל להבין. אתה מבין? משתדל. אז איפה החופש? אמרת חופש. חופש מהמחשבות. חופש בשלב ראשון זה כשהתודעה מפסיקה להאמין למחשבות שהן אמיתיות. נכון? כי אם הן אמיתיות, היא נקשרת אליהן. זה כבילה. אז ברגע שהיא רואה שהן לא אמיתיות, היא מפסיקה להיקשר אליהן, זה אומר, יש לה יותר חופש. כי אם קודם היא נקשרה, עכשיו יש לה יותר חופש. כשיש לה יותר חופש, כשהמבט מופנה פנימה, היא נחה. אם היא נקשרת למחשבה, המחשבה גוררת אותה החוצה. כי היא נקשרה, נכון? תראו, סקי, מה זה סקי? סקי מים. אתם בתוך המים, לא יודע אם מישהו ירצה לו לעשות סקי מים. הסירה... ניסיתי כמה, ידעתי בגדים. הסירה... בסדר. היא לא זזה. יש חבל, ואתם עדיין בתוך המים. אם אתם מחזיקים את החבל, איך שהיא מתחילה לנוע, מה קורה? אתם מתרוממים, יצאתם מהמים, היא מתחילה לגרור אתכם. זה כשהמחשבה נצמדת לאמונה או לרעיון, האמונה גוררת אותה החוצה. עכשיו, אם אני יושב בתוך המים, מחזיק את המשולש הזה, את החבל, הסירה מתחילה לנוע ואני עושה ככה. אני נשאר במים, נח בתוך המים, זה הכי... מה זה המים אז בסימבוליקה הזאת? המים זה המקור, זה מי שאת. אבל אין מצב שאני במים בכלל. את המים. אני כל הזמן על המים, אני כל הזמן נמשך כמיליון עכשיו. יש לי מלא סירות. רחשתי. רחשתי עוד סירות. תמכרו אותם. זהו. גדול. גם תמכרי אותם, תשתחררי וגם תתעשרי. כן, אה? תחביר אשר אמיתי, עם א'. א' זה אור. יפה. בסדר? זה מה שקורה. תראה, במילה אושר זה א', שין ו' ר'. זה אור ש... כל המחשבות אותו דבר. אתה רואה? עוד מחשבה, עוד סירה וחופש. למרות שבכל מיני מסורות, בקבלה, כל אות יש מספר ויש לה משמעות. רק הם שואלים מי נותן את המשמעות? והאם יש משמעות כשהתודעה בשינה עמוקה? מורה וגוזקוס. כן. אני חושבת שאני יודעת למה זה, זה דרגת ביניים. כאילו עוד שלב להתקרב ל... למה שאתה נכון, מציע. נכון. שזה כבר לוותר לגמרי על כל האותיות וכל המילים. זה רק לראות, כן. זה לא מוותרים. הרי שהתודעה רואה כשהמחשבה היא לא אמיתית, היא לא נצמדת לזה. מה מאפשר לה לראות שזה לא אמיתי? או חוויה של עצמך, שהיא היחידה שהיא ממשית, או לבחון אותה. השאלות. כן. ואז משהו מתגלה, כשהיא רואה שזה לא אמיתי, זה אומר, היא רואה שזה חלום. גם אם מצב חלום, כשהיא מאמינה שהחלום אמיתי, כשהיא מתעוררת, היא בתודעה מבינה שהמצב הקודם היה חלום, לא אמיתי. כלומר, התובנה הזאת קורית מנטלית. ואז זה מאפשר שהתודעה תפסיק להיצמד למשהו, ואז זה מאפשר לה לחוות את מי שאת בן. או מאפשר לה לנוח בתוך מי שאת זה יותר.
האם יש לידה מחודשת של אדם בתור חיה? הוא שואל. כן, זה אפשרי. פה השואל שואל שאלות. כן, זה אפשרי. כפי שהודגם במקרה המעניין של איזה דוגמה שהוא נותן, שמישהו נולד לגוף של איילה. הוא שואל, האם הנשמה האינדיבידואלית יכולה לעשות התקדמות רוחנית בגוף של חיה? הוא עונה לו, אין זה בלתי סביר. אף על פי כן, זה נדיר מאוד. הכל אפשרי בחלום. דיברנו על זה, אי אפשר לדעת. ואז הוא שואל אותו, מהו המוות? הוא עונה לו, מוות הוא שינה המפרידה בין שתי לידות רצופות. מה זה לידות רצופות? בין לידה אחת ללידה אחרת. מוות זה שינה המפרידה בין שתי לידות רצופות. בעוד ששינה מפרידה בין שני מצבי עירות. שתיהן בנות חלוף. מי זה שתיהן? המוות והמצב עירות. המוות זה השינה? או לידה. המוות זה השינה? מוות הוא שינה. התודעה מפחדת ממוות, והיא כל לילה מחכה בקוצר רוח לנוח במצב הזה. אז היא לא מפחדת ממוות, היא מפחדת ממשהו שהיא מדמיינת ומפרשת מה מוות זה, כי היא לא יודעת מה זה. כי כשהולכת לישון היא מדמיינת שהיא תתעורר, וכשהולכת למות היא מפחדת. לא, אתה לא מדמיין שאתה תתעורר כשאתה הולך לישון. אני כן, בדרך כלל. תבדוק את זה. מעניין אם כשאתה יושב פה ואתה פתאום נוחר, אתה גם לפני זה מדמיין שאתה תתעורר. אוקיי, תשימו לב לזה, התודעה מספרת לעצמה סיפורים, היא פשוט מתעלפת. היא לא צריכה להגיד לעצמה, יש עתיד. אבל מוות זה לא שינה, אלון, שינה הגוף עוד חי. השינה למי? זה לא שינה. מה? מוות זה לא שינה. אז מה זה? לא יודעת, לא מתיימרת לדעת. אבל שינה, אני רואה את הבן אדם נושם. רק יש לזה שבעצם שהתודעה נחה בתוך עצמך במצב שינה, יש לתודעה גוף פיזי? מה שאני רואה כן. אני מבחוץ רואה מישהו אחר ישן, אוקיי? כן. אז אני רואה שאני כי מנקודת המבט של גוף פיזי, את גם רואה שיש אובייקטים והם קיימים בזכות עצמם, נכון? נכון? מנקודת המבט של אני גוף פיזי, את אומרת, הנה, אני רואה אותך, אתה קיים. רק כשאת חושבת על משהו אחר, למרות שאני קרוב אלייך, אני נעלם לך. אז אני מתקיים רק במחשבה, בתודעה אצלך, לא בשום אז למה יש מילה מוות ויש מילה שינה? לא סתם יש שני מצבים. למי? אפילו בספר, כתוב שינה וכתוב מוות. מאיזה נקודת מבט? נקודת מבט של הכותב. של העונה, של הבור. אבל זה שענה הוא לא בור, נכון? נכון, רק הוא פוגש את הבור עם כל הרעיונות שיש לו. יש לו רעיון לגבי שינה, ויש לו רעיון לגבי מוות. הוא בא והוא מתחיל לחבר לו הגבלה, שיתחיל להתבונן ויראה בעצמו. לא, אבל זה לא יכול להיות, זה לא משפט נכון, אבל איך זה יכול להיות שבן אדם מת, אז רואים שהגוף שלו מת, נכון? יש לו יושב ראשון, ולא אתה לא מת. הגוף שלו מת, אבל הוא... מישהו לא מת. איפה מישהו? אני יודעת, נכון, מישהו באמת לפי מה שהבנתי. לא קשור למישהו, אפילו בתודעה, אם אתם מפספסים, שאת הגוף הפיזי אתם מאבדים כל לילה כשאתם חולמים, או באמצע היום כשאתם חולמים, וחמשת החושים נסגרים. אין גוף פיזי, אין אובייקטים של העולם. רגע, יש הבדל בין קיים ללא, בין לא קיים למת? זה אותו דבר בעיניך? לפי מה שאתה מציג? מת זה רק מושג בתודעה. כי אמרת קודם, למשל, אם אני לא רואה מישהו, הוא לא קיים בשבילי. אז אתה יכול להגיד באותה מידה, הוא מת. זה אותו דבר?
אם את חושבת, הוא לא קיים. מת כבר הגדרת אותו. נכון? מת הגדרת אותו. גם לא קיים הגדרתי, כי אמרתי על משהו שהוא לא קיים. אז גם הגדרת אותו, זה לא משנה. אתם שומעים את ההליקופטר? כן. הוא מחפש את המקור. זה כמו מחשבות, הוא בדיוק כמו מחשבות, עושה פה רנדלים. מחפש את המקור. אני דמיין מה שמחפש בגנב, אבל... הוא מחפש את החלל. הוא טס בחלל, איפה החלל? איפה החלל? אני לא מוצא את החלל. ככה תודה. זה עושה רעש. דינג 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 דינג. מחפש את השקט. שואל. את התשובה הזו רעש, איזה כדור. ואיך היא ממשיכה לחפש? היא אומרת, אם אני בחלל שאני מחפשת אותו, אני עכשיו כבר יעזוב את החלל, אותו אני כבר לא מוצא, אני מחפש עוד אובייקט. אז אני אוכל להתפקס על משהו אחר כבר, שאולי אני אוכל לתפוס. הוא ממשיך ואומר, יש אמרה שאישה היא מחצית הגוף של הבעל. אין ספק שזה יהיה מאוד, וזה רק תיאור, כן? אפשר לקחת את זה כ... אין ספק שיהיה זה מאוד עצוב לבעל אם אשתו תמות. אם פלוני מתחיל לחשוב במושגים של המקור, של העצמי, אין צער כלל. זה אומר, מנקודת המבט של מי שאתה, אין צער. רק מנקודת המבט של אני חושב אני גוף פיזי, זה אומר, יש, אני תופס עוד גוף פיזי, והגוף הפיזי השני הוא שלי. כן? אישה שלי, ילד שלי, זה אומר... אני אומר בעל. כן. בעל, לא מבעל. יש לו בעל של מטה. כן. אז זה אומר... שלי זהה לאני. אז אם איבדתי משהו שהוא שלי, איבדתי משהו מאני שנתפס כעצמי. מנקודת המבט של עצמי, אין נפרדות, אין רעיונות של אני ושלי, אז אין צער. ואז הוא ממשיך. אפילו אנשים שקיבלו הבזק של הידע האמיתי מאבדים את שיווי המשקל המנטלי שלהם כאשר אסונות מעין אלו מתרחשים. במשך השינה פלוני מאושר, העצמי נשאר מאושר במשך השינה ולא ראה את האישה, אבל עכשיו במצב העירות אותו עצמי שהיה מאושר בזמן השינה נהנה מאושר או סבל הודות לנוכחותם של דברים חומריים. זה אומר, זה לא שהעצמי מאושר, פשוט ההשתקפות זזה מעצמי למחשבה אני, כמו מהאור של השמש לירח. כן? ואז נראה שלירח יש את האור משל עצמו. מדוע שהאושר הנכווה במשך השינה על ידי עצמי לא ייחווה גם במצב העירות? הוא שואל, מדוע לא? מאיפה יודע שחווים אושר בזמן השינה? הידע של הזדהות עם העצמי, של הזדהות העצמי עם הגוף, הוא המכשול לחוויית הנועם של עצמך. זה אומר, ההזדהות של האני עם הגוף, והאני גם מה מזוהה עם ההשתקפות של העצמי.
כן, יש הזדהות שהיא משני הכיוונים. אחד עם השתקפות של האור, ואחד עם הגוף. זה אומר, אני יודע, ואני קיים בזכות עצמי, ואני גוף פיזי. אז אני יודע שאני קיים בתור גוף פיזי. או אני קיים בתור גוף פיזי, ואני יודע את זה. כי היודע היא נלקחה מאיפה? ידיעה עצמית. כי כשאין מחשבה, יש ידיעה של עצמי כעצמי. אז אני יודע זה עדיין, אני יודע זה... אני יודע, זה לא עצמי. נכון. תחושת העד, תחושת העד, בסוף העניין, זה לא עצמי. עד למשהו זה לא. כן, עד למשהו זה לא. עדות? למה? כן, עדות, עדות תאורה. עדות זה... זה רק, זה לא למשהו, נכון? עדות. נכון. אפילו מקשיבים, אם שמים לב למילה הזאת, היא לא, אין נפרדות. כי העד נעלם כשהאובייקט שלו נעלם. נכון. עוד שהעדות לא נעלמת. נכון. האובייקט מתקיים רק בגלל שיש עד. כשאין עד, אין גם אובייקט. ואז מה שנשאר זה עדות. מה זה כאילו? זה מודעות לא מפוקסת במשהו ספציפי. העדות באופן כללי? אין משהו. עד ל... זה משהו, נכון? נכון. עדות? זה לא הכל. עוד פעם, זה רק הצבעה, היא פשוט הצבעה ישירה, זה הכל. אמרת פעם משהו שאני מנסה לשחזר, אני לא זוכר, זה יצא לי בהירות, ואמרת שהאמת יכולה להיות, כאילו, כשהחושים פתוחים, אז האמת זה מה שהחושים תופסים. אתה יודע למה אני מתכוון? אם כן, תוכל לחזור על זה? לא. אני אפילו לא מצליח לשחזר את השאלה, אני אגיד אותה שזה עשה לי בהירות. מאפיין אור. שיש לו כיסוי? שאפשר לחסות אותו, והוא לא מושפע מהכיסוי עצמו. יש חמישה כיסויים שהזכרת פעם, תוכל לחזור עליהם? כן. נתקעתי לשמוע את הפעם השונה. כן. הכיסויים הם, אם זה מהמקור, מהמופשט לגשמי, זה הכיסוי הראשון, שיהיה הראשון שמכסה על האור, זה בליס, שהוא נחות, עושר, שהוא עושר כתוצאה ממשהו חיצוני, הוא לא עושר אמיתי. כן? אז מתייחסים אליו כעושר נחות. עושר נחות, דוגמה שמשתמשים זה אדם שמע שיש מטמון אוצר מתחת לעץ, והוא בא, א', הוא לוקח לו כמה שנים למצוא את העץ. כשהוא מגיע לעץ והוא מתקרב, פתאום דרקון ענק קופץ עליו. הוא נבהל, הוא בורח. עכשיו, הוא כבר כמה שנים מחפש את העץ הזה, הוא לא הולך לוותר בגלל איזה דרקון שגרש אותו. הוא עכשיו הולך, מנסה להבריח את הדרקון. הדרקון לא כל כך נבהל. הם מתחילים להילחם. הוא לא מצליח לנצח את הדרקון. ככה, יום אחרי יום, שבוע אחרי שבוע, חודש אחרי חודש, שנה אחרי שנה,
הוא כמה שנים לקח לו למצוא את העץ, עכשיו הוא לא, הוא מצא כבר את העץ, אז הוא ייקח, אז לוקח כמה זמן שזה לוקח. ככה עוברים כמה שנים, כל יום הוא בא לנסות להבריח את הדרקון בשביל למצוא את המתנות. יום אחד הוא מצליח להבריח את הדרקון. הדרקון פשוט נעלם. הוא כל כך מאושר, הוא יושב תחת העץ. הוא שכח כבר את המתנות. הוא שכח את ההוצאה. זה בעצם עושר נחות. כי זה היה כתוצאה ממה? משהו חיצוני. שהוא השיג. עצם ההשגה. כן. אז אם משיגים חוויה, זה לא זה. תובנה וגם חוויה של תובנה? לא. אוקיי, זה הכיסוי הראשון. הכיסוי הבא, זה בנו, הפעם זה מהעצמי, ממי שאתה, הכיסויים הכי המופשט. הכיסוי הבא זה הכיסוי של האינטלקט, שמתייחסים אליו, יש לו שם, זה בודי, שהוא בעצם אינטליגנציה יותר גבוהה. הבודי זה החלק בתודעה הגבוהה שיש לה את היכולת הבדלה. זה אומר, האינטלקט בוחן את הטבע האמיתי של החפצים. רק הוא בוחן את זה בעולם המחשבות. זה אומר, הוא בוחן עם המחשבה שחושבת שהיא חפץ, האם היא באמת חפץ. כי ברגע שהמחשבה, התודעה, תגיע לתובנה שהמחשבה היא לא חפץ, המחשבה לא נשארת יותר אמיתית. וזה אנחנו משתמשים בחקירה? כן. Okay. זה, בכל הצורות, זה בעצם היכולת הבדלה. זה אומר, באנגלית זה, הבודי determine the true nature of objects. הוא בוחן את הטבע האמיתי של האובייקט, לא בחוץ, בעולם המחשבות. זה אומר, הבודי חוקר את המחשבות, כן, שואל שאלות. מה קרה לטבע האמיתי של האובייקט? האם המחשבה שמדמיינת שהיא אובייקט, האם היא אובייקט? האם זה באמת? ככה. כי המחשבה אני חושבת ומאמינה שהיא איזה אובייקט? גוף פיזי. שם הקשר, כן? יש להתיר את הקשר הזה. היא חושבת שהיא גוף פיזי. ואם תשימו לב, רוב המחשבות, רוב היום, הם סביב מה שיש לאדם? גוף. כל הסיפורים זה הכל גוף. כסף, אוכל, הנאות, ביטחון, רגשות, נוחות. גם רגשות. רגש זה גוף. שמחה, צבוע, הכל גוף. למה רגש זה גוף? כי איפה חווים את הרגש? בלב. מה? בנפש. מה זה? מחשבות. נפש, אם ניקח זה, יש גוף, מחשבות, ומי שאת באמת. אז איזה רגש את חובה במחשבה? בואי נתחיל ברגשות הכי נמוכים. הכי נמוך זה, איזה רגש הכי גשמי? כעס. זעם, זה הכי גשמי, כי הוא הכי בסיסי של המנוע של האני. למה? אני רוצה משהו שאין, מה זה גורם? תסכול. אני רוצה את זה מספיק פעמים, התסכול זה רק, זה פרמטר של כעס, נכון? התסכול הזה נבנה, נהפך להיות כעס. הכעס הזה נבנה, זה הופך להיות אלימות. איפה הפחד? רגע. תכף. אז אנחנו דיברנו הכי דחוס, הכי גשמי, הרגש הכי הכי נמוך. עכשיו לא נשתמש בנמוך וגבוה, אנחנו נשתמש בהכי הכי דחוס, גרוס. דחוס זה אומר הכי גס.
למה לא פחד? פחד יותר לחוץ. לא. פחד הוא יותר מופשט. הפחד הוא ישר כשיש נפרדות. כן, שכחתי את עצמי, באותו רגע יש נפרדות ואז יש פחד. עוד אין שם כעס. כתוצאה מהפחד אני רוצה. כשאני נצמד לרצון, אני מתחיל לחוות משהו, זה יותר רחוק, נכון? התרחפות זה יותר גס. בתנועה. הפחד הוא יותר מוכנית. יותר מופשט. מופשט, והוא הכל גם דמיוני. למרות שהרגש של הכעס הוא גם כתוצאה ממשהו דמיוני. אני מדמיין שאני צריך את מה שאין. הילד חייב את הסוכריה עכשיו. הוא לא מקבל את הסוכריה, הוא מתוסכל, מתחיל לצרוח, ואחרי זה הוא גם מרביץ לאמא שלו או לאבא שלו. אז המקור של הכעס הוא פחד שנובע מנפרדות, בוא נעזוב את הכעס, למה לסבך? דיברנו על רגש הכי נמוך. יש התודעה קופצת, היא זזה. הכי נמוך, הכי דחוס, גס, כעס. איפה חווים כעס? בין הרגש וגוף ונפש, במושגים שאני מכירה. מזווי את המושגים, תראי מה החוויה שלה. איפה את וכל אחד חווה כעס? אני יכול לזהות מקומות שחווים את זה גם בגוף, איפה זה מתבטא? ברור. איפה? אבל יש לזה לכעס כמה ביטויים, יש גם ביטויים פיזיים. אנחנו מדברים שרגש מתבטא כתגובה פיזית בגוף. איפה הוא מתבטא כעס? בידיים. ידיים. סביב הראש. בלסת. בלסת. בראש. כן. פנים. חום. חום. אדום. דביקות לב. ואז יש ביטוי גם של דביקות לב. נשימה קצרה. נכון. קיבוץ. הסיבה שלמה זה מתבטא בידיים? זה להרביץ. אגרסיה. אינסטינקט. אגרסיה. לא, לא אינסטינקט. זה התניה. התניה זה אינסטינקט. התניה זה לא אינסטינקט. אדם לא מונע מאינסטינקטים בכלל. הגוף הפיזי, לא האדם. כאילו... האדם זה גוף, אני מתייחס, גוף פיזי לא מונע מאינסטינקט. הוא לא מונע. הוא מונע כל מהתניות. וסנס. הרגלים חבויים עמוקים. אז מה זה התניות? הרגלים? אז לא, אז מה זה... אינסטינקט? נשאיר את זה, נשאיר את זה לך. המצאה של הפסיכולוגים. זה לחיות. ואנחנו לא מוגדרים כחלק ממערך החיות? שככל שאנחנו מזוהים עם הגוף, זה נראה לנו שאנחנו אותו דבר, כי אותם מניעים, מניעים את החיה ואת האדם. רק לכלב, או לזאב, אם יש תנועה מהירה, זה מעורר לו את יצר הטרף. הוא לא חושב, הוא ישר זה מעורר בו, והוא יתפוס את הדבר וינער אותו. כן? זה רואים עם כלב. או חתול, עושים לה איזה משהו, תזוזה, ישר קופצת, אינסטינקט. היא לא התרגלתי לזה או לא. כאילו, אומר לי במה שיש גם לאדם שם. שלא עובר איזה משהו של חשיבה או של... נגיד בא לי ג'וק או אף לי איזה זבוב, אני ישר אעשה ככה. זה אינסטינקט. זה תגובה. אז מה ההבדל בין תגובה לאינסטינקט? בואו לא ניכנס לזה, רק תבחנו. אתם יודעים מה? מה זה משנה? מה זה משנה באמת? האדם שהתבונן פנימה לתוך עצמו, הוא מכוון ואומר, אין, האדם לא מונע מאינסטינקט. אתם רוצים לראות? תבחנו איזה אינסטינקטים כן מפעילים אתכם. מה אתם חושבים שזה אינסטינקט? תתבוננו לתוך עצמכם. אם תגיעו לתובנה שאתם, יש בתוככם משהו אינסטינקט, אז יופי. בתוכי לא זיהיתי שאין שום כלום, זה לא אינסטינקט. הכל זה התניה ופחד. שום דבר מעבר לזה. מי שיגלה אחרת, אני פתוח לשמוע. אינסטינקט הפחד. לא, באתי ג'וק, אני פוחדת, אני אשר עושה ככה. זה לא אינסטינקט, זה תגובה. זה תגובה. אוקיי, מה אכפת לך קוראים לזה? כך שאני עושה כך. ואיפה אותו.
אז נחזור לרגש, בואו לא נזוז, ככה זזנו, בסדר, אנחנו עושים קצת איזה אינטרטיימנט, כן? בשביל שיהיה שעשון. לא, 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 צריך שעשון, מה השלישי? רגש, כן? תגובה פיזית בגוף, כעס, איפה הוא נחווה? אצלך, איפה את חווה כעס? שיש לזה גם... זה גם בגוף, זה גם פיזיולוגי. וגם? את התנהגותי, וגם יש איזשהו מרכיב ש... אני לא מצליחה עדיין לקלוט את זה, אבל כאילו... נראה לי שיש איזשהו קשר לנפש. ומדברים שיש מערכת יחסים, כן? לפחות נתבונן עליה, בין מחשבות וגוף פיזי. בין הגוף, כן? כלומר, ברגע שיש מחשבה שרוצה משהו אחר ממה שקורה, התגובה היא מיידית בפיזי, זה בעצם תגובה פיזית לכעס, לתסכול, נכון? התחושה הפיזית הזאת ישר גורמת לתגובה מנטלית, לתחושה על ידי עוד מחשבות שליליות. אז זה סיבה ותוצאה. הרצון הוא הסיבה לתסכול, שעכשיו זה תוצאה, זה תגובה פיזית בגוף. התגובה הפיזית בגוף, שהיא תוצאה, נהפכת להיות הסיבה למחשבות שליליות בנפש, בתודעה. וככה זה סוגר מעגל. ורוב האנשים גם, או חלק מהאנשים, אני לא יודע אם זה רוב, חלק מהאנשים חושבים שהרגש הוא הסיבה למחשבה. מה זה אומר? הם לפעמים טוענים, אני קודם מרגיש, אחרי זה יש לי מחשבות על זה. רק הם לא מזהים שהמחשבה היא כבר שתולה במאגר בלא מודע, וזה ישר מעורר את, את האמונה הזאת, וכל מה שהם רואים, הם חווים זה רגש, והם לא מזהים בכלל את האמונה שהפעילה את הרגש. ואז זה נראה כמו נשים. ואז זה נראה שזה בעצם, זה נדרש, כי זה מגן עליי, כי זה כל מיני רעיונות... מחוסר, מחושך, חוסר אור פנימי, זה הכל. כי לא רואים את המחשבות. לא דלו וראו את המחשבות שהן מופעלות. לא יכול להיות שאדם יחווה רגש. בתוכי אני לא מזהה שאני חווה אי פעם רגש, כל רגש, אם אין מחשבה לפני זה. אין, לא קיים. לא קיים בכלל. תמיד זה מחשבה לפני, ואחרי זה רגש, ואם תיקחו את זה לחוויה שלכם, צחוק. תמיד יש מחשבה לפני. היא עוברת מהר מאוד, והיא בעצם, היא אבסורדית לתודעה, ואז זה גורם לצחוק, שזה ביטוי פיזי. לא יהיה צחוק בלי תמונה מנטלית לפני זה, לא יכול להיות. אז, או שזה בא כדיבור, מישהו מספר בדיחה, זה גם פרשנות, תפיסה מנטלית, או שמישהו קורא לו משהו ואתם מפרשים את זה, יש לכם איזו תמונה ואז זה מצחיק. או אם נבקש מכל אדם... לא רואים, זה עובר מהר. בסדר, מי שרואה, ככל שאתה חווה את עצמך ויותר שקט, כל תנועה היא נראית. היא ב... slow motion. עכשיו, אותו דבר בעלה. תמיד יש תמונה לפני זה. תמיד. תמיד, גם אם אתם חושבים שלא, אפילו אם זה כל רעש חזק, שחוש השמיעה הוא יותר מופשט, אז לא רואים אותו רישום כמו מחוש הראייה, יש שם תמונה מנטלית. ישר זה במאגר. כשאין תמונה מנטלית, אדם יכול לשבת בדממה, אם יהיה הדף מהרש, הוא ירגיש את זה עובר דרך הגוף כמו גל כלום, הוא לא זז בכלל. ברגע שהוא קפץ, הזדהות עם מחשבה. תמיד. תמיד כל מי שמתבונן עמוק בתוך עצמו, יעבור את כל ה... יזהה את הדברים האלה. אוקיי? תראה, להסביר. אני שמתי לב שכשאני נמצאת במתח מאוד גדול, שאני מכניסה את עצמי כמובן למתח הזה על ידי המחשבות, אז אפילו בלילה בשינה
אני מתעוררת כל הזמן בבעלה עם תשוקות לב. ואז כאילו, המחשבות הרי לא פועלות בלילה, אז איך זה בכל זאת? הן פועלות בחלום. הן פועלות כאילו, ואני פשוט לא מודעת אליהן? את מזוהה איתן. אבל אני ישנה. את חולמת. יש הבדל בין חלום לשינה עמוקה. חלום זה אומר רק החושים יסגרו, והגוף הפיזי מבחינתך לא נמצא, רק יש לך גוף מופשט. את תופסת את עצמך בחלום, מזוהה שאת ישות, אותה ישות שיש לך זיכרון ממנו. אז כעס, ועכשיו ניקח כל רגש, נעבור לרגש שהוא מופשט יותר, כמו אהבה. איפה חווים אהבה? בלב. מה זה אומר? התרחבות. נכון, התרחבות. אהבה זה התרחבות, זה אומר משהו נפתח, לא סגור. אנחנו חווים את זה בפיזי. אחרי זה המחשבה מגיבה לזה, וואו, איזה כיף, אני אוהב את זה. רוצה עוד מזה, תגובה כבר. רגע, אז באמת, אני קודם שעשינו את הסבר של השאלות, אז לא כל כך ידעתי לנסח את זה, אבל דיברתי על הקשר בין מי שאני באמת לבין האהבה. ניסיתי, כי לא ידעתי איך להגדיר את זה, אבל למשל באחת הפעמים מזמן שישבנו במדיטציה, ואז פתאום אני באמת הרגשתי כאילו שהלב שלי זה היה מזמן. אז מה זה אומר? כאילו, אז מי שאני זה קשור... לא, אז מה זה? אבל זה הרגשתי פתאום... זה בתודעה. אבל זה היה כאילו, יחסית התודעה שלי הייתה שקטה, ואז... זה לא משנה. חוויתי את זה. גם אנשים משתפים אותי כל מיני חוויות, לפעמים ברטריט או באיזה סיטואציה, ומתחילים לפקוט והכל, והם באים ומשתפים אותי שהם חוו כל כך הרבה אהבה שלא יכלו להכיל את זה. ואומרים לי שהם חוו את עצמם. אני... לפעמים אני לא הורס להם את החלום הזה. זה עוצרת. לא, כי שאלתי את עצמי לא. זה פשוט עוצרת, לא היום. כי הם ממש, ממש... עוצרת. כן, הם ממש רוצים לחוות את עצמם, ואז אני נותן להם להישאר באשליה כמה זמן. אם הם ימשיכו לעשות עבודה, זה הולך ודועך והולך ונעלם, ופתאום זה נשאר להם רק כזיכרון, ומדברו על זה 3-4 שנים אחרי זה. I had an awakening. אז... הייתה מחברת, סתם. יש הרבה חוויות שבאות. החוויה של עצמך היא שקט מוחלט, דממה. זה אומר זה לא משתנה, אין התרחבות, אין התקבצות. כל התרחבות והתקבצות זה תודעתי. זה אומר, תודה פתוחה, תודה סגורה. כשהיא נפתחת, פשוט מתרחב הלב. זה מה שקורה. כשפתוחים למשהו, הלב נפתח, מתרחב עוד פעם ביטוי פיזי, וגם אנרגטי, יש, זה התפשטות. כן? כי דיברנו על שני כיסויים. אחד הכיסוי של האושר שהוא נחות. השני כיסוי של האינטלקט ש... הוא חשוב מאוד להתיר את האשליה, רק אם נתקעים גם עליו, אז נתקעים בכיסוי. הכיסוי הבא הוא השלישי, הוא בעצם האגו, המחשבה אני, שהיא בעצם מזוהה כעצמי, כמי שאני וכגוף פיזי. הכיסוי הבא יותר דחוס, גס, זה כיסוי של אנרגיה. אנרגיה זה הכיסוי הרביעי, והכיסוי החמישי זה הכיסוי של הגוף הפיזי. אז אם נלך מהכי גס למופשט, הכיסוי מהכי גס הראשון זה גוף פיזי, כן, זה מבחוץ פנימה. גוף פיזי, אנרגיה, אגו, אינטלקט, עושר נחות, כתוצאה ממשהו חיצוני, ואז יש את מי שאני. אז זה כמו וילון אחד, חמישה וילונות. כאילו הדרגתי שצריכים לעבור את ה... בגלל שזה הכל בשינוי, אז זה יכול להיות תהליך, נכון? כן.
כי רק בתודעה יש אבולוציה, ותיארנו את כל חמשת הכיסויים שהם תודעתיים, הם לא של מי שאתה. הדמיונות. יודע, אבל אנחנו רק יכולים לעבוד עם אז מסירים את המחשבות, כי עם אני אמיתי אי אפשר לעבוד, לא משתנה, הוא לא משנה לו. זה אתה, אתה מדבר אליו כאילו הוא נפרד ממך. ככה מדברים, עם אלוהים. אלוהים. יש, הוא נפרד ויש אני. זה אני מדבר מנקודת הכיסוי החמישי, אני גוף פיזי, ואז הוא אומר, יש אנרגיה, יש אגו, אותו אני בכלל לא רואה, יש את האינטלקט, יש את העושר, והנה הוא שם. אבל ביהדות זה לא ככה, למלא כל... אני סתם נותן. בדיוק הזה, שלא להטות את הציבור, שביהדות הציבור. עכשיו רציתי רק עוד לשאול... איזה ציבור, איפה ציבור? ציבור אחרי. שהיא שאלה על הרגשות, איפה זה נכנס בחמש השכבות? בבודי אמרת את זה? לא, מה פתאום, זה נע בין האגו, זה האגו הוא שרוצה. זה השלישי, האגו זה השלישי. הוא רוצה, נכון? כן. רוצה, לא רוצה, הוא בעצם, בו יש את השכחה, ואז יש, זה משפיע אנרגטית ועל הגוף הפיזי. כן, יש השתלשלות. כן. ואם זה מלמטה, הרגש, תגובה פיזית בגוף, אנרגיה והמחשבה אני. ומה זה האנרגיה? אנרגיה. זה כוח חיים. זה גוף שזז מהר מהר. אנרגיה מזיזה גם את האביב. היא אחראית על כל התנועה ביקום. אז חמשת הווילונות זה חמשת האשליות, שאנחנו אמורים להיפרד מהן. זה הווילון הראשון, זה הגוף. לא להיפרד, לחקור אם הם... לחקור אותם, להתגונן לתוכם. אחד הווילונות חוקר את כל השאר, כולל את עצמו. ונעלה. מי זה אחד הווילונות? הרביעי. הבודי? נכון. הוא מתיר. הוא מתיר, והוא גם יהיה לו את היכולת לראות את הכיסוי שהוא יבין, כיסוי שהוא יותר מופשט ממנו. טוב. על ידי שזה מופיע ונעלם, בא והולך. יש לזה...